שלום לכולם, כאן אבי מטיפים למשתמשי אפל, ובווידאו הזה אני אראה לכם כמה דברים שאולי לא ידעתם על ספארי. בווידאו הזה נעבור על מחוות, קיצורי דרך, הגדרות של כרטיסיות, תצוגת קורא והגדרות, מנהל ההורדות בספארי, והגדרות ספארי באפליקציית הגדרות. לפני שנתחיל אני רק רוצה להזכיר לכם לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל התראות, ככה אתם תקבלו הודעה כל פעם שאנחנו מעלים וידאו חדש, ואני מעודד אתכם להיכנס לקבוצת התמיכה שלנו בפייסבוק, תמיכה למשתמשי אפל. הקבוצה עברה כבר את 13,000 משתמשים, וזה גודל על בסיס יומי. בואו נתחיל. אז כמובן, ניכנס לספארי, וכמו שאתם רואים בחלון הזה יש לנו מספר כרטיסיות, אז כדי להיפטר מאחת מהם, אני מניח שאתם כבר יודעים, פשוט תחליקו הצידה כדי לסגור כרטיסייה, ואולי משהו שאתם לא יודעים, אם אתם תלחצו על אחת מהכרטיסיות, למשל הכרטיסייה של גוגל, אני אלחץ עליה ויגרור אותה למטה, זה יחליף את המיקום שלהם. ככה אם יש לכם נגיד 5 או 10 כרטיסיות ואתם רוצים לסדר אותם בצורה אחרת, זאת אחלה שיטה. אם תלחצו על כפתור הפלוס תחתית המסך, זה יפתח כרטיסייה חדשה, אבל אם תלחצו על זה בלי לעזוב, זה יפתח חלון חדש שיציג לכם את הכרטיסיות האחרונות שנסגרו. אם אתם שכחתם איפה הייתם ואתם לא רוצים להיכנס להיסטוריה, גם אחלה קיצור דרך בשביל זה. גם לסרגל הכלים יש קיצורים שימושיים. אם אתם באתר כלשהו ויש לכם מספר סימניות פתוחות, לחצו לחיצה ארוכה על אייקון הסימניות ויופיע תפריט שמאפשר לכם להוסיף את כל הכרטיסיות לרשימת הסימניות. ואם תלחצו לחיצה ארוכה על אייקון הכרטיסיות, יופיע לכם תפריט שיאפשר לכם לסגור את כל הכרטיסיות ביחד. ספארי מאפשר לכם להוסיף הגדרות לאתרים ספציפיים. לדוגמה, נכנסתי לאתר גוגל. אם אני אלחץ על האייקון במעלה המסך שמוצג באות A, זה יפתח תפריט. ואם תלחצו על הגדרות האתר, זה ייקח אותנו לחלון חדש שיאפשר לנו לשנות הגדרות לאתר הזה ספציפית, כמו הגדרות פרטיות או היכולת להציג את הדף הזה בגרסה של מחשב שולחני. וכמובן ספארי יזכור את ההגדרות האלה כל פעם שאתם באתר הזה. אחד הפיצ'רים היותר שימושיים זה האפשרות להציג אתר אינטרנט בגרסה של מחשב שולחני. אם נלחץ על האפשרות הצג אתר מותאם למחשב, זה ייתן את האתר מחדש, ואם תשימו לב, האתר נראה בדיוק כמו שהוא מופיע במחשב שלכם, ולא כמו שהוא מופיע בגרסה הניידת. אותו דבר בחלונות אחרים באתר. אם לדוגמה אני אחפש משהו, תוכלו לראות את תוצאת החיפוש בגוגל. זה נראה בדיוק כמו במחשב. וכמובן, אם תרצו לחזור להגדרה הרגילה, לרצו שוב על התפריט שמופיע באות A, ולחצו על בקש אתר מותאם לנייד. למי שרוצה לנווט בדף הנוכחי מבלי לראות את כל הכפתורים מסביב, כמו סרגל הכלים ושורת הכתובות, יכול ללחוץ על אייקון ההגדרות וללחוץ על הסתרת סרגל הכלים. שימו לב שהתפריטים נעלמו וזה מאפשר לכם לגלוש באתר בצורה נוחה יותר. כמובן, אם תלחצו על כתובת האתר במעלה המסך, ספארי יחזור למראה הרגיל שלו. בנוסף, יש אפשרות לקרוא כתבות במידה והן תומכות בזה, בעזרת תצוגת קורא. זאת אומרת, ספארי יציג את האתר כמו ספר או PDF ויעלים את כל המידע הלא רלוונטי בדף האינטרנט, כמו תפריטים או פרסומות, ויציג רק את הכתבה או המאמר. ניתן לשנות הגדרות במצב הזה, כמו את רקע המסך, גופן הטקסט וכמובן גודל הטקסט, למי שרוצה לראות את זה בגדול או בקטן. כשסיימתם, לחצו על הסתרת תצוגת הקורא כדי לחזור למצב הרגיל. בנוסף, יש מנהל הורדות מובנה בספארי, ממש כמו במחשב. במידה ואתם לוחצים על לינק שמכיל קובץ, יופיע חלון שיאפשר לכם לחוץ על הורדה, וזה יוריד את הקובץ למכשיר. במעלה המסך יופיע תפריט עם הורדות אחרונות, וכמובן ניתן להחליק הצידה כדי למחוק את היסטוריית ההורדות. כברירת מחדל, הטלפון יוריד את הקובץ לתיקיית iCloud Drive שנמצאת באפליקציית קבצים. ולבסוף, אם תיכנסו להגדרות, ספארי, תוכלו לשנות הגדרות, כמו לאיזה מיקום הטלפון יוריד את הקבצים שלכם שהורדתם מספארי. ניתן להגדיר אם ואחרי כמה זמן ספארי יסגור את הכרטיסיות הפתוחות שיש לו, או למשל מה ספארי יעשה כאשר אתם פותחים לינק כלשהו. וזהו, אלה הדברים שאני משתמש בהם על בסיס יומי. יש לכם דברים שאתם עושים בספארי שאני לא ציינתי? אני אשמח לקרוא בתגובות.
אני רק רוצה להזכיר לכם, יום שני הקרוב, זה כנס המפתחים של אפל, בו אפל תכריז על כל גרסאות מערכת ההפעלה החדשה, iOS, WatchOS, TVOS ו-MacOS. אני אעלה תקציר בעברית של כל האירוע, ואנחנו נתקין את הבטא הראשונה של iOS 14 עם התרשמות ראשונית. אז יש למה לחכות.